אהלן חברים, עמי קצת הכניס אותנו לעולם שלו בכל מה שקשור לרטה. נספר לכם קצת על העולם שלנו, נתחיל מסרטון קצר. הרבה פעמים אומרים לי אנשים שהם יהיו רעבים מהסרטון, אבל אתם אחרי ארוחת צהריים, אז אמור להיות בסדר. קצת על פלייטרקס תעופה. פלייטרקס היום היא חברת משלוחי הרחפנים הביתית הכי גדולה בארצות הברית. בדיוק חצינו אתמול את 74,000 המשלוחים. ארבע תחנות בצפון קרוליינה וטקסס. יש מעט מאוד חברות בארצות הברית שעשו את התהליך שאנחנו עשינו. בעצם רישוי מלא. ה-FAA עכשיו באמת קצת עושה שינויים, אבל היינו ממש בדרך לטייפסרט, לטייפ סרטיפיקיישן, כמו בואינג ואיירבאס. חדלו אותנו לשמחתנו לקראת הסוף, הורידו קצת את הרף. מעט מאוד חברות שעושות את זה. יש לנו היום אישורים לטוס בצורה פדרלית, בכל מקום שנרצה בגדול בארצות הברית, אנחנו מחויבים לפרברים, אז באזורים האלה. וגם לפני כמה חודשים קיבלנו אישור לביבילוס, בעצם טיסה מעבר לקו ראייה של צופה. עד היום יכולנו לטוס מעבר לקו ראייה של מפעיל, עם מספר רחפנים, המפעיל יכול לשבת בחדר אחר. עכשיו גם אני לא צריך visual observers. העולם שלנו הוא עולם שבו המחיר הוא סופר חשוב. כי בסוף אני מתחרה בבני אדם שנוסעים בארצות הברית ברכב, לא בטוסטוס, אבל בבני אדם שמעבירים המבורגרים ממקום למקום. אני ממש כמו וולט. אתם מורידים את האפליקציה של פלייטרקס, כמו שאתם מורידים את וולט. אני בקשר עם כל מיני כאלה חבר'ה שלא שמעתם עליהם, אולי חלקם כן, פאפה ג'ונס, צ'יק פילה, רייזינג קיינס, אל פויו לוקו, עשרות רשתות מסעדות כאלה בפריסה לאומית בארצות הברית, ואתם ממש נכנסים אליי לאפליקציה ומזמינים המבורגר, בוריטו, פיצה, מה שבא לכם. כשבגדול אני מתחרה בחברה אמריקאית שנקראת דורדש, שקנתה את וולט לפני שנה באיזה 8 מיליארד דולר, שעושה את זה עם בני אדם. מה קורה בפרברי ארצות הברית, איפה שאנחנו טסים? זה לא אנשים על טוסטוסים ולא על אופניים, זה אשכרה אנשים שנוסעים ברכב שלהם ממקום למקום כדי להביא לך פיצה או המבורגר. מאוד לא יעיל, מאוד יקר, תאונות דרכים, מזהם של הנוראי של הסביבה, כי אתה מזיז טונה ממקום למקום בשביל המבורגר. אבל בסוף, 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 המשימה שלנו זה לתת שירות שהוא יותר זול. אז בעזרת המערכת שלנו, אנחנו מורידים את המחיר מסדר גודל של 10 דולר היום למשלוח. המשימה שלנו להוריד את זה לפחות מדולר. עכשיו תחשבו מה זה אומר, אני לוקח מטוס שמרושיין כמעט כמו מטוס מסחרי, ואני עושה משימה שהעלות הכוללת של המשימה צריכה להיות דולרים בודדים. כולל המחיר של כלי הטייס, כולל תחזוקה, כולל כוח אדם, הפעלה, חשמל, כימיה של הסוללות, הכל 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 צריך להיות כמה דולרים. זו נקודת עבודה שהיא סופר מיוחדת והיא ממש ממש לא פשוטה. אני יכול להגיד לכם שאישית היא גם נורא כיפית. כי זה, אתה צריך למצוא פה פתרונות הנדסיים שיעבדו across the board, וזה לא רק הרחפן, זה כל המערכת. זו אחת התחנות שלנו, זו התחנה בהולי ספרינגס, עובדים שם כבר יותר משנתיים. ברצועה הפנימית של כמעט 1.5 מייל, 2 קילומטר, יותר מ-70% מהבתים בטווח, הורידו את האפליקציה של פלייטרקס, התקינו אותה והשתמשו בה לפחות פעם אחת. שזה מספרים שהם unheard of בתעשייה הזאת בארצות הברית. שנתיים אחר כך, קרוב לחצי מהלקוחות עדיין איתנו. כלומר, במקום עכשיו להשתמש בוולט או דורדש בארצות הברית, הם עברו להשתמש בפלייטרקס, להזמין המבורגר לילדים, פיצה, כל הדברים האלה שאתם חושבים עליהם. הסיבה מספר אחת למה אנשים נשארו איתנו ולא חזרו למשירות אחר, כי בסוף אני יותר זול. מעבר לזה, האוכל מגיע נורא מהר, אז זה ממש כיף. ברגע שאני ממריא 3.5 דקות בערך עד שזה מגיע אליך, אז חוץ מפיצה אני גם יכול לשלוח לך סטייק, שבדרך כלל סטייקים לא שולחים, כי זה יקר מדי וגם זה מגיע קר, אז זה פוגע במוצר. אין בני אדם צד ג' שאתה פוגש. קיבלנו כבר המון מכתבי תודה מהורים שאמרו, אני שולח את הרחפן לחצר, זה מוריד לילדים את ההמבורגר, אני לא מפחד שהם יפתחו את הדלת לבן אדם שאני לא יודע מי הוא. וגם ברגע שאני ממריא, זה חוויה די מגניבה. ה-ETA, הדיוק בהגעה, הוא ברמה של שניות.
אז אתה ממש יכול לספור אחורה את השניות, עד שפתאום הרחפן הזה מרחף לך מעל החצר ומוריד את האוכל. אבל מספר אחד זה המחיר. אני כן יכול להגיד שהסיבה שאנשים בכלל מתחילים לעבוד איתנו, כי זה נורא מגניב. מגיע השירות הזה לעיירה שלהם, זה חדשני, זה מגניב, כולם חייבים לנסות. יש לנו, הוצאנו לפני חודש סרטון של עשרות כאלה לקוחות מרוצים, פשוט הורדנו סרטונים מאינסטגרם וטיק טוק ויוטיוב. זה חוויה די מגניבה בפעמים הראשונות, אבל אחר כך יאללה, תביא לי את זה כמה שיותר מהר וכמה שיותר זול. התחנות שלנו נראות ממש ממש פשוטות, כן, חייבות להיות פשוטות. כמה כאלה לונצ'פדס, ממש צריף קטן כזה, נקודת חשמל וזהו. אני יכול לצאת לדרך ממש תוך כמה שבועות. עכשיו אנחנו מגדילים את התחנות מ-4 לונצ'פדס ל-6, 8 ו-12. הכנסנו RTK, מי שמכיר, GPS יותר מדויק. עד היום לא הכנסנו, כי לא היינו צריכים. שוב, כל דבר משפיע לך על ה-unit economy, על המחיר של הכלי, על המחיר תפעול. אז אנחנו רק מה שחייבים ממש עושים. רוב מה שאנחנו עושים הוא למעשה הבקרה הקרקעית, מערכת הענן ששולטת בהכל. בסוף המשימה שלי זה להעיף כמה שיותר בני אדם מהלופ. אז המערכת שולטת בהכל בצורה מלאה. זה אומר שאם יש תקלת מנוע, יש בעיה GPS, אחת הסוללות, המפעיל לא עושה כלום. יש לו שורה, יש לו טאבלט. יש לו שורה בטאבלט, תקלת מנוע, הרחפן חוזר הביתה. הרחפן הולך לנחיתת חירום בנקודה מוגדרת מראש. הכל כמה שיותר אוטומטי, כי בסוף אותו מפעיל, אני משלם לו רק $25 לשעה, זה לא טייס מסוקים, אבל עדיין אני רוצה שהוא ישלוט בסוף גם על 100 מטוסים במקביל באוויר, מאיזה חדר, הוא לא באמת, שיגע כמה שפחות, רק שיראה את התמונה וכל דבר שקורה שהמערכת תגיב במקומו. זהו, המשימה שלנו זה לפתוח כמה שיותר תחנות כאלה, אנחנו פותחים אותן בשופינג סנטרס, בסטריט מולס, קניונים כאלה בפרברי ארצות הברית. ארצות הברית מדהימה, שני שליש מהאוכלוסייה, זה בתים פרטיים, 82 מיליון חצרות, וכל העיירות האלה יש קניון כזה שטוח במרכז, ומסביבו עשרות אלפי בתים. אנחנו, כל תחנה שלנו תשרת בין 20,000 ל-80,000 משפחות, זה מאות רבות של משלוחים כל יום בכל תחנה. עובדים עכשיו כבר על התחנות הבאות בצפון קרוליינה וטקסס, לאט לאט מרחיבים את העסק. אז זהו, אני לא יודע מתי נגיע לתל אביב או לישראל, אבל מקווה לראות אתכם בחצר האחורית שלכם בשנים הקרובות. תודה.